לכולכן יש זוהר מדהים באמיתותו, יופיו ועומקו, ובצורה הדרמטית שבה הוא מביא את הדברים בסוף פרשת לך לך, שם הוא מתאר בעצם את לידת ישמעאל, ו-13 שנים אחר כך, את לידתו של יצחק אבינו. ושואל הזוהר, שלכאורה היה ויכוח, כביכול, דיאלוג, בקשה, בין המלאך של ישמעאל לבין הקדוש ברוך הוא, הרי גם הזכות על ארץ ישראל היא בזכות ברית המילה. והנה גם ישמעאל יש לו ברית מילה. ולכן במשך 400 שנה טען המלאך של ישמעאל, גם לו מגיע את ארץ ישראל, ענה לו הקדוש ברוך הוא, אכן. אמנם הברית מילה של ישמעאל היא ריקנית. מה הפירוש ריקנית? כי ישמעאל עשה את ברית המילה לא בן 8 ימים אלא בגיל 13. בזמן ברית המילה ישמעאל כבר היה בחור חזק וגדול ב-13, אז הוא קפץ מיד אחר החיתוך, ופריאה הוא לא עבר. ברית המילה עשויה משלושה חלקים, והם הברית מילה, מציצה ופריאה, ואת החלק שנקרא פריאה הוא לא עבר. ולכן הברית שלו היא ברית ריקנית ואינה שלמה. ובכל אופן, כיוון שכך, מגיע לו קצת מארץ ישראל לזמן מה, כל זמן שעם ישראל לא עליה. אבל כיוון שברית מילה של עם ישראל היא לשם מצווה בגיל 8 ימים כאשר צוו, ויש בזה גם את הפריאה, לכן מגיע להם את כל ארץ ישראל. וכך אומר הזוהר הקדוש. אומר הזוהר, אמר לו הקדוש ברוך הוא למלאך של ישמעאל, אף על פי כן, כיוון שנימול, האם לא יהיה לו שכר? אמר לו הקדוש ברוך הוא, הרחיק את ישמעאל מהדבקות העליונה, נתן להם חלק למטה בארץ הקדושה, בעבור ברית המילה שהם בהם, ועתידים בני ישמעאל לשלוט בארץ הקדושה היא כשריקה מכל זמן רב. כמה זמן? ובכן, יש להם בעצם, כיוון שהוא עשה בגיל 13, 100 שנה עבור כל שנת ברית. באיזה שנה עלה מוחמד לשלטון? שנת 648. ועוד 1,300 שנה, 100 שנה לכל שנה של ברית מילה, בסך הכל 1,948. ככה קובע הזוהר הקדוש בצורה מדהימה, הקדוש ברוך הוא לא יחיה ברגע אחד. ב-1948 קיבלנו בחזרה את ארץ ישראל במלחמה נגד שבע מדינות ערב, מהקדוש ברוך הוא וגושפנקה של רוב מדינות האום באותו זמן. וכתוב ככה בזוהר הקדוש, עד שתכלה הזכות האיש של בני ישמעאל, ועתידי בני ישמעאל לעורר מלחמות חזקות בעולם, והתווספו בני אדום עליהם, בני אדום הכוונה כל מדינות נאטו, לעורר מלחמות חזקות בעולם, והתאספו בני אדום עליהם, התגרו מלחמה בהם, ותהיה מלחמה בני ישמעאל לבני אדום. האם זה כבר היה? לא, אנחנו הולכים לעבור את זה כעת. אחת על הים, אחת על היבשה, ואחת סמוך לירושלים. ישלטו אלה באלה, אבל ארץ הקדושה לא תימסר לבני אדום. לא תהיה שליטה של המדינות נאטו בארץ ישראל. בזמן ההוא התעורר עם אחד מסוף העולם על רומא הרשעה. לפי זוהר אחר, אולי הכוונה בעצם לפרס, שם התעורר על מלכות אדום. ואתגר במלחמה שלושה ירחים, שלושה חודשים מלחמה בין פרס לבין ארצות הברית, מדינות נאטו. יאספו שם כל העמים ויפלו בידיהם עד שיתאספו כל בני אדום עליה מכל קצוות הארץ. על מי? על ארץ ישראל. ואז יתעורר הקדוש ברוך הוא עליהם, זה שכתוב כי זבח לשם בבוצרה. ואחר כך מה כתוב? לאחוז בכנפות הארץ ויחריט בני ישמעאל ממנה. וזה בעצם היה החלום של הרב עובדיה, זכר צדיק קדוש לברכה, לפני שהוא נפטר, שהוא רואה את משיח צדקנו ליד הכותל, וכולו מלא אור, קרן אור פניו מהאדמה ועד השמיים, וכל ארץ ישראל נקייה לגמרי לגמרי מכל בני אדום, ויחריט בני ישמעאל ממנה, ישבור כל השרים שלהם למעלה, ולא יישאר בשר למעלה על אומות העולם, לשר של ישראל בלבדו. ועל הזמן ההוא כתוב כי אז זה יפוך את כל העמים, שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, לעובדו שכם אחד, וכתוב ביום ההוא יהיה השם אחד, ושמו אחד, ברוך השם לעולם, אמן, ואמן, יראו עינינו ונשמח ליבנו בהגלה בזמן קריב ונאמר אמן.